ריח של חדש, ריח של עץ. סוף סוף הגיעו לוחות הסטחו החדשים שלנו מהיבואן החדש, והיום אנחנו נראה את האיכות שלה, נבדוק אם זה מתאים לנו. נראה מה הולך פה בפנים. טוב, אז כבר בפתיחה אני רואה שהפתיחה לא כל כך נוחה, והמסמרים, לא רק שהם לא חדים מספיק, יש גם הבדלים בגבהים. לא מרגיש שהם לוחצים, זה יכול להיות פלוס לאלה שיש להם באמת סף כיף מאוד נמוך, אבל זה אפילו לדעתי לא מספיק לרמה ראשונה, כי זה לא עושה את האתגר המספיק. מסתכלים לקטנות, האיכות לא הכי גבוהה. הנה אתם רואים, אני גם סוגר, זה אמור להיסגר כמו שצריך, אבל פה יש את הרווח הקטן הזה, זה לא פרפקט, ואין איזה משהו ששומר על העץ. בכוונה לקחתי פה את הלוחות שלי, מבחינת משקל, יש להם יותר משקל, העץ יותר איכותי. עכשיו אם אנחנו מסתכלים על המסמרים, דבר ראשון החדות, הרבה יותר חד. שימו לב להבדל, פה המסמרים כולם באותו לבל, חדים. הבעיה במסמרים קצת משויפים יותר מדי, כנראה כדי לעשות אותם אחידים. אבל הנה פה, יש פה כמה לא אחידים, הם גם זזים. בואו ננסה לעמוד עליהם, ואני אגיד לכם איך זה מרגיש. כשאני עומד עליהם אני קצת מרגיש שהמשטח לא לגמרי אחיד. מרגישים קצת לחץ, אבל לא בגלל החדות של המסמרים, אלא בגלל שהם קצת יותר רחוקים אחד מהשני. פשוט משהו שאמור להיות כמו לוחות סטחו, אבל לא באמת הדבר האמיתי. אני לא מרגיש שזה עושה את אותו אפקט על כפות הרגליים. האמת, אגיד לכם, מרגיש פייק. אז חבר'ה, מה שאני אגיד לכם זה משהו מאוד מאוד פשוט. עדיף לא להתפשר על המחיר, כי איכות ומחיר בהרבה מקרים, אם זה נוגע ללוחות סטחו, כן הולכים יד ביד. אז תשקיעו בעצמכם והתרגול שלכם יהיה גם כן בלבל גבוה יותר.